אנחנו איתך, עמליה דויק, את תביא לנו עכשיו נתונים מעודכנים על מחירי הנדלן, שאחרי כמה חודשים שוב חוזרים לרדת. עמליה, מתחילים איתך. כן, גינון, ואם אנחנו הולכים לקראת תקופת בחירות, אז הנה בשורה ששר האוצר כחלון מאוד שמח לשמוע הערב. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת את המדד לחודש האחרון, לחודש ספטמבר, ובו אנחנו רואים ירידה של מחירי הדיור לראשונה מזה 5 חודשים. בואו נראה את הנתונים. אז ביולי ואוגוסט, לעומת יוני ויולי, אנחנו רואים ירידה של 0.3%, וכמו שאתה יכול לראות, לא ראינו ירידה כזו מאז החודשים פברואר, מרץ, שאז הייתה ירידה של 0.1%. בואו נראה את החלוקה לפי מחוזות. אז בירושלים הייתה דווקא עלייה של 0.2% במחירים, בצפון אבל הייתה ירידה של יותר מאחוז, 1.4%, בחיפה ללא שינוי, במרכז ירידה של 0.1%, בתל אביב ירידה של 0.6%, ובדרום ללא שינוי. בסך הכל אבל מדובר בבשורה חיובית לשר האוצר כחלון. אני מזכירה לך שבכל החודשים האחרונים, כשהיו עליות או סטגנציה במחירים, הוא התעקש, חברים, זה רק נקודתי, הירידה תימשך. אז הנה עכשיו אני יכולה להבטיח לך שוודאי בשעה הקרובה נראה אותו מפרסם סטטוס או ציוץ שמתגאה בכך שהנה הירידה נמשכת. שמענו גם את ראש הממשלה מתגאה בכך היום מבחינתם בשורת. למרות שהוא תמיד אומר שזה לא חדשות טובות לכחלון, אלא חדשות טובות לזוגות הצעירים, אפשר לדבר כבר באמת על שינוי מגמה ש... אז תראה, אז כמו שאתה רואה, זה ממש מעורב. על פני 5 החודשים האחרונים ראינו עליות, לפעמים ראינו ללא שינוי בכלל, והנה פתאום אנחנו רואים ירידה, אמנם ירידה קלה. עכשיו נצטרך לראות על פני החודשים הבאים והקרובים, האם המגמה הזאת תימשך, או שאולי תהיה שוב עלייה או עצירה. יפה. ממש ידוע, תודה רבה.